שלום וברכה לכולם, יש לנו מסר מדניאל, והנה המסר. המון יהודים בורחים לפה, מחוץ לארץ, בגלל שהאנטישמיות בעולם, ובגלל כל המחירים שעולים, משהו מטורף. ויש לי הרגשה, אומר דניאל, שהרשעים ידעו שזה יקרה, כי בדיוק עכשיו בונים כל כך הרבה בתים. אתם יודעים כמה בנייה יש פה בארץ ישראל? טונות. וזה מעניין איך הם ידעו את זה. הרשעים, זאת אומרת, שבונים ובונים ובונים, כל מקום שהולכים רואים בניינים גבוהים, לא רק בירושלים, בכל מקום. בבית שמש, וואו, מה שהולך שמה. וכל זה מתוכנן מראש. מלא עולים חדשים בורחים מכל הארצות, בורחים מכל הארצות, ובאירופה האנטישמיות מתפרצת. וזה בדיוק כמו שהיה לפני מלחמת העולם השנייה. הרי זה ידוע שהרבה שנים היהודים היו בגרמניה ולא עשו להם כלום, כלום. אבל כשהיטלר הגיע, הוא פיתח את זה ודרש את זה, את האנטישמיות. היום איפה שאדם מסתכל, בונים. אבל אלה הרשעים, זה מה שבן אמר לי, אומר דניאל, הרשעים שבשליטה הם אלה שמשקיעים בזה. הם אלה שמתכננים את זה, והבנקים מלווים מיליונים לכל הקבלנים, וזה הכל ביחד. הרשעים, לרשעים יש תכנון, כמו היטלר, לגמור את העם היהודי. והיום זה בצורה יותר משוכללת. פעם לכל בניין גבוה היו בונים מדרגות חירום מחוץ לבניין, שאפשר להימלט דרכו במקרה חירום. אבל היום, אם שמתם לב, כבר אין מדרגות חירום. הרשעים יכולים ללעול את הכניסה, להכניס משהו למים או לאוויר, כאשר כולם כלואים בפנים כמו מחנה ריכוז. ואין דרך לברוח החוצה. אבל, תדעו לכם, השם יציל את כל היהודים האמיתיים. אבא, אומר דניאל, אנחנו עם ישראל ממש במצב מאוד מאוד קשה. כל אחד יכול להאשים את השני בשביל זה. אבל בסך הכל אנחנו עם ישראל לרוב פשוט לא שומעים מה שהקדוש ברוך הוא דורש מאיתנו. אנחנו לא מוכנים לעשות את המצוות כמו שצריך. וזה לא רק חילונים, זה רק הכאילו חרדים. מדובר עליהם. זה לא דור כמו פעם שרצו להראות כמה שהם עם הקדוש ברוך הוא. עם ישראל פשוט הולך אחרי השקר של העולם הזה. אפילו אצל החרדים שנחשבים לחרדים. הנשים לבושות לא כמו שצריך. לרוב זה ברור, והפאה הנוחית שהגיעה לעולם החרדי. בהתחלה עשו פאות מזנף של סוסים, ומאז זה נהיה יותר משוכלל עד הפאות של היום. פאות שהשם ישמור, אסור ללכת איתם, זה ממש אסון. ועם ישראל לא מבין את זה. הגברים לא מבינים את זה. הנשים לא מבינות את זה, וזה משפיע על כל הביגוד לכיוון שלא צנוע. יש כביכול רבנים שאמרו שמותר ללכת עם שרבול. עד אחרי המרפק, וזה לא נכון, צריך לחסות את כל היד עד כף היד. יש כאלה שאומרים שמותר שהשמלות והחציות יגיעו עד 2 סנטימטר מתחת לברך, וזה שטויות. כשיושבים ככה, הרבה פעמים זה לא מכסה בכלל מספיק. יש בנוסף לזה כאלה שהולכות עם גרביים שקופות, ויש כאלה שלא הולכות עם גרביים בכלל, ורואים את הרגל. ויש כאלה שאפילו הולכים קצר וצמוד, וזה אסור. רואים את כל התנועות של הגוף, וזה אסור, אפילו אם יש שרבול ארוך, זה אסור, כי רואים את כל הגוף. וכל זה תיאור של אנשים שלא מבינים, כי ברגע שרואים אישה לא צנועה, זה מעורר בהרבה גברים הרבה מחשבות לא טובות. ואפשר להגיד, טוב, נו, זה בעיה שלהם. ככה אומרים הרבה אנשים, אבל זה לא בעיה שלהם. זו גם הבעיה של האישה, וגם של בעלה, שהוא לא אומר עד פה. זה גם כן קשור לבעל, אבל זו בעיה גם של האישה שהיא מעיזה ללכת ככה ברחוב והיא יודעת מה שזה עושה. המודה בהרבה מקומות היום זה מכנסיים צמודים לבחורים, שזה בוודאי אסור. חוץ מזה הז'קטים הם כל כך קטנים ולא רחבים שאי אפשר לסגור אותם. היום רוב העבירות הגדולות זה בא מהבעיה הזאת. זה בא מהרצון שכולם יסתכלו,
רוצים שיסתכלו עליהם, על הגוף שלהם, וזה מעורר מחשבות מלוכלכות. והעולם מלא עם זה, וגם אצל החרדים כביכול, ויש הרבה בעיות מזה, בעיות גדולות. העולם החרדי זה לא כמו שהיה פעם. פעם החרדים היו חרדים, והיו לגמרי עם הקדוש ברוך הוא. תדעו לכם שגם עם האוכל, יש לנו בעיות קשות ביותר עם הקשרות. ויש לנו עוד בעיה. האנשים והגברים אוהבים לטוס ולנסוע ולבזבז זמן. אני לא אומר שאם יש משהו חשוב שצריכים לעשות, לנסוע, אני לא מדבר על זה, אבל היום יש קבוצות גדולות של אנשים שרוצים כל הזמן לזוז, במיוחד בארץ, שזה ארץ שאפשר לטוס לאנגליה, לאמריקה ולהרבה מקומות מתי שרוצים. אבל זה גם עושה בעיה לילדים, וזה משפיע על הילדים. ולא תמיד מלמדים אותם, את האנשים, טהרת המשפחה כמו שצריך. יש הרבה טעויות בזה. הרבה צעירים שמתחתנים לא יודעים את הדין כמו שצריך, וזה הכי גרוע. הם לא מבינים בדיוק למה יש טהרת המשפחה. אז אין נשואין היום כמו שצריך, וזה כל זה משפיע על הילדים שלנו. היום רוב המדריכות קלות לא יודעות ללמד את הקלות טהרת המשפחה כמו שהקדוש ברוך הוא רוצה את זה, כי הן לא מבינות את זה בכלל. צריכים ללמוד את זה. צריכים ללמוד את זה מהצדיקים שמבינים עד הסוף, ולא ממדריכות שמחפשות להרוויח כסף. הרבנים בכל הקהילה צריכים לדאוג שיהיו מדריכות ומדריכים שמבינים בדיוק מה זה ללמד. אני יודע שזה קשה למשמוע, אבל הדור שלנו היום פשוט לפקוט. ברוך השם, לא כל החרדים ככה. ובארצות הברית למשל יש הרבה בעיות קשות עם העניינים של הנישואים, ויש הרבה ילדים שנולדים עם סימני שאלה, וזה מאוד עצוב, וזה דבר שחייבים לשנות מיד, כי אם לא, השם לא ייתן לזה להמשיך. נוסף לכל זה יש נישואין עם גויות, שכאילו עשו גיור, הרבה פעמים הגיור לא ממש גיור, אסור להתגייר בשביל להתחתן. צריכים להתגייר קודם, כי רוצים להיות עם הקדוש ברוך הוא, ואחר כך לחפש חתן. תדעו לכם שהיום כל העולם של היהודים מבולבל. לא כל העולם ברוך השם, אבל הרבה מהעולם. והקדוש ברוך הוא לא ייתן לזה להמשיך. כולם צריכים לעשות תשובה. אם צריכים להיפרד, נפרדים. צריכים להראות לקדוש ברוך הוא שאנחנו איתו. אבל מאחר שהדור הזה בדרך כלל לא מוכן, הם לא רוצים, הם רוצים רק מה שהם רוצים, ולא מה שהקדוש ברוך הוא מחליט, אז זה לא טוב, אנחנו בבעיה קשה. גם כל הילדים בבעיה. אם האמא התחתנה בלי לעשות את הגיור כמו שצריך, אז הילדים שלה לא יהודים. אז כמה לא יהודים פה בארץ חושבים שהם יהודים? פחד פחדים, פשוט פחד. ממשיך ואומר דניאל בעניין המלחמה. עם ישראל, אנחנו נכנסים למלחמת העולם השלישית. כבר נכנסנו. שוב, אנחנו נכנסים למלחמת העולם השלישית שכבר נכנסנו אליה. אני מבקש מכל יהודי ויהודיה לבדוק את עצמם, איפה הם נמצאים, ולהתפלל לקדוש ברוך הוא מכל הלב, להוציא אותנו ממצרים ולהביא אותנו באמת לארץ ישראל האמיתית, ומשם לנצח נצחים. שוב, לא לשכוח, אין עוד מלבדו. היהודי שאנחנו מחכים לו זה המשיח. הוא פה והוא יתגלה. זאת אומרת שהגאולה לא כל כך רחוקה, ואם לא נהיה מוכנים לזה, נצטרך לסבול שלא יהיה בצורה קשה. כל המדינות, רוב המדינות נגדנו. הרוב הגדול, אירופה מלאה אנטישמיות. רוסיה מלאה אנטישמיות. דרום אמריקה מלאה אנטישמיות. ארצות הברית מלאה אנטישמיות. וגם אנגליה ואירלנד מלאים באנטישמיות. דרום אפריקה וכולי וכולי. לא לשכוח, תבינו, הקדוש ברוך הוא הכל יכול, אבל אם לא הולכים לפי תורתו, אין סיכוי להמשיך להיות בעולם הזה ולא בשום עולם. לא נוכל להיות. אם לא נשכח פשוט להגיד כל הזמן אין עוד מלבדו. אנחנו צריכים להיות רק איתו ולהתפלל אליו וללכת לפי תורתו. תבינו, עם ישראל, אומר דניאל, אנחנו חיים בארץ ישראל, אבל ארץ ישראל, כמו שאמרתי, היא לא לגמרי כמו שצריך להיות. ארץ ישראל צריכה להיות של יהודים.
ואנשים הלא מאמינים השתלטו פה לפני הרבה שנים והחליטו שיהפכו את המדינה כמו כל המדינות, בלי הקדוש ברוך הוא, חס וחלילה. איך יכול להיות כזה דבר בלי הקדוש ברוך הוא? אבל זה מה שמנסים לעשות. תבינו שהמלחמה שיש עכשיו זה לא סתם מלחמה. זו מלחמה של הרע נגד הטוב. בנו מדינת ישראל עם אנשים שלא מאמינים וחלקם גויים. כמו שדיברנו, כל הגויים שמתחתנים עם היהודים, הבחורים היהודים, הילדים שלהם לא יהודים בשום פנים ואופן. לא יהודים. רק אם היא גיורת שהתגיירה לפני שהתחתנה, לפני שהכירה את בעלה, את הבחור, אז היא יהודיה. אבל כל אלה שהכירו אותם ואז התחתנו איתם, או שעשו גיור כביכול גיור כדי להתחתן עם הבחור, הם לא יהודים. והילדים לא יהודים. תבינו עם ישראל, אנחנו בסוף. וזה לא יכול להמשיך, השם לא ייתן לזה להמשיך. יש יהודים אמיתיים פה בארץ ישראל ובעולם שעוד שומרים מצוות ומשתדלים מאוד מאוד, אבל יחסית זה מעטים. אבל הם ישרדו. ואלה שמנסים לחיות בשתי עולמות, אם הם לא יחזרו לעולם האמיתי שלנו, אז אין להם שום סיכוי להמשיך לחיות, לא בעולם הזה ולא בעולם הבא. הקדוש ברוך הוא איתנו, אבל אנחנו צריכים להיות קודם כל איתו ועם תורתו. וזה עומד להיות עוד מעט. הסוף של העולם כמו שאנחנו מכירים אותו עומד לקרות עוד מעט. וישארו אך ורק המאמינים באמת בקדוש ברוך הוא. והאמת זה הקדוש ברוך הוא בתורתו. ואם אנחנו מאמינים בזה, אז אנחנו נגיע לנצח נצחים כחלק של הקדוש ברוך הוא. ואם אנחנו לא מאמינים בזה לגמרי, אז אני לא רוצה להגיד מה יהיה. יש עוד זמן להשתנות, אבל אל תבזבזו את הזמן הזה. כל הרשעים הם יעלמו, תבינו את זה, הם יעלמו בעתיד, ואנחנו נשאר חלק של הקדוש ברוך הוא. אין כוח בעולם הזה שיכול ללכת נגד הקדוש ברוך הוא. הם מנסים, אבל הם לא יצליחו. עם ישראל, העולם עכשיו במלחמה, עוד מעט רוב המדינות בעולם יהיו נגדנו. הקדוש ברוך הוא יכול לעזור לנו, הוא יעזור לנו לנצח בכל מלחמה, לא משנה מי נגדנו. אבל בשביל זה אנחנו צריכים להיות נאמנים באמת אליו ולתורתו. שוב אני אגיד את זה, אין עוד מלבדו, ואנחנו עם ישראל צריכים לעבור את המבחנים האחרונים האלה שיהיו בעתיד, ולא לפחד ולהאמין וללמוד תורה. ולא לשכוח שאין עוד מלבדו. רק תאמינו ותתפללו לקדוש ברוך הוא. עד כאן המסר של דניאל. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.